אז שלום לכולם, אנחנו במסר בזום מיוחד לכבוד המצב הנוכחי שקיים במדינה, בעקבות הטבח הנורא של השביעי לאוקטובר. וואי, כל כך הרבה פילוג היה בעם ישראל לפני, וזה כל כך מדהים לראות איך האחדות של כל העם, כתף מול כתף, הובילה את העם למקום הרבה יותר גבוה, לדרגת תודעה הרבה יותר שלמה. אז אם היה פה איזושהי עבודה, היא נעשתה. אז אנחנו נתחיל מההתחלה. בספר בראשית, בסיפור הבריאה כתוב, ויצר אדוני אלוהים את האדם מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. בראשית, פרק ב' פסוק ז'. מכאן שהאדם נוצר עם חלק גופני מאפר, וחלק רוחני שהוא נשמת אפו של הבורא. אז בעצם יש לנו את החלק החומרי שהוא הגוף, ויש לנו בנוסף לזה את הנשמה, שהתפקיד של הנשמה היא לקשר את האדם לבורא, לקשר את האדם לעולמות העליונים. לפי הקבלה, לכל חלק יש תפקיד אחר בחיים שלנו, אוקיי? הנפש, שדרך אגב יש את זה גם לחיות, גם החיות יש בהם נפש, כי אחרת לא היה בהם קיום של חיים. אז הנפש הזאת, הבהמית, היא גורמת לנו לרדוף אחרי תענוגות, אחרי רכב יוקרה, אחרי דירה יפה, אחרי כל מיני תאוות. ואז הקבלה מלמדת אותנו שיש באדם 5 כוחות נפש, שזה נפש הכי נמוך, רוח, נשמה, חיה, יחידה. וככל שאנחנו עולים בדרגות, זאת אומרת שהיחידה זה הדרגה הגבוהה ביותר שיכול להגיע בן אדם. אוקיי? אני לא יודעת אם יש אנשים שהם חיים פה בעולם הזה, שהם נמצאים בדרגה של יחידה, אבל כמובן שאנחנו מתחילים שלב אחרי שלב. אז אוקיי, אז בעצם הנפש, כמו שאמרנו, זה החלק של התאוות, החלק שיש אותם גם אצל החיות. הרוח זה הדבר שעוזר לנו להתגבר על תאוות, אוקיי? בא לי לעשות איזשהו מעשה, ואני עוצר את עצמי מלעשות את זה, בגלל שאני רוצה שהכוח הרוחני, רוח מלשון רוחני, ישלוט על הגוף. אוקיי? אז אנחנו צירוף של גוף, תודעה ונשמה. אני ואתם, אנחנו לא הגוף. הגוף הוא רק עטיפה חיצונית, כן? אם היינו מסתכלים על זה ככה, היה לנו הרבה יותר קל להסתכל על הגוף שלנו ולקבל אותו. אם יש לנו פה ושם קמטים, או שלא בדיוק כמו שאנחנו רוצים להיראות, אז נבין שזה כמו עטיפה של סוכריה, שאנחנו לא באמת מעניין אותנו איך העטיפה נראית. מעניין אותנו מה יש בתוך העטיפה. והלוואי שהיינו משקיעים במה שבתוך העטיפה, כמו שאנחנו משקיעים בעטיפה לפחות. בטוח שהיינו מגיעים למקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר נעלה, הרבה יותר רוחני. אז יש עוד משהו שחשוב לדבר עליו, זה הגוף. אוקיי? הגוף שלכם הוא לא מכונה, כן? לשים לב שרק כשכואב לנו פתאום השן, אז אנחנו נזכרים שיש לנו שיניים. הצלצול הזה היה ממרפאת שיניים להזכיר לי שיש לי מחר תור. תראו איזה קטע, איזה השגחה פרטית. המילים שאנחנו אומרים, הם נותנים תוקף, ולכן ראיתי עכשיו שידור של איזשהו ראש מועצה, שאמר, תראו בי, משהו כזה הוא אמר, באותו שנייה הוא נפל מאיזשהו ירי שבאמת ירו בו, או בסביבתו, ומהעדף הוא נפל. אז לכן תשימו לב למילים שאנחנו מוציאים מהפה. לא להגיד לילד תעוף מפה על טיל, חס ושלום. זה לא, הכוח של המילים הוא בלתי יאמן. אם יהיה זמן, בסוף הזום אני אספר איזשהו סיפור על הנושא הזה. אבל אוקיי, סתינו קצת. אז הגוף שלנו, אמרנו הוא לא מכונה. אז מה הוא?
הגוף שלנו הוא תהליך הוליסטי מדהים, שנועד לשמש את הנשמה, אוקיי? הוא בר חלוף, המטרה שלנו הוא לא הגוף שלנו. הגוף שלנו הוא בעצם 5 החושים, עיניים, אוזניים, אף, להריח, לשמוע, למשש. אנחנו רגילים לקום בבוקר ולראות את עצמנו כעטיפה החיצונית הזאת משתקפת אלינו בראי. התרגלנו כל כך לשייך את הנראות החיצונית שלנו למהות הפנימית שלנו, וזה כל כך לא נכון, כי זה, כמו שאמרנו, זה רק עטיפה. אוקיי? ההשקעה צריכה להיות אנרגיה להתכנסות פנימה, ולא בטיפוח הגוף. אז הגוף הוא כלי קיבול הרוחניות. הגוף הוא הלבוש של הנשמה. עכשיו, הגוף הזה הוא רק כלי. השאלה, האם אני לוקח את הכלי הזה שיש לי ביד, ככלי גופני וארצי, או ככלי של הנשמה. אוקיי? יש לי בעצם פה איזשהו כוח שניתן לי, הגוף. עכשיו, במידה ובן אדם שולט על התאוות שלו, בא לו לגנוב, בא לו לרצוח והוא לא עושה את זה, אז בעצם מי ששולט פה במערכת זה הכוח השכלי הרוחני. אבל ברגע שבן אדם הולך אחרי התאוות שלו ויורד והולך אחרי נטיות ליבו, בא לו כל מיני דברים והוא מבצע אותם, אז הוא לא שונה מבהמה, שהכוח הבהמי מנהל אותה. אוקיי? הרבה אנשים אומרים לי שהם כרגע מהמצב שנוצר הם מפחדים מהמוות. אז בוא נבין רגע מה זה המוות הזה. מה קורה לאדם שהיה רגע בתוך הגוף והוגדר כמת, כנפטר. אז החלק הזה הרוחני הוא לא נעלם. בתוך הגוף שלנו יש אנרגיה חזקה. אנרגיה שכמו שאמר איינשטיין, היא לא יכולה להיעלם, אלא רק לפשוט צורה ולשנות צורה. זה גם מושג בקבלה. חוק שימור האנרגיה. אוקיי? אז זאת אומרת שאם היה לי איזושהי אנרגיה כרגע חיה באותו בן אדם, אז הוא לא יכול למות. רק העטיפה החיצונית, הגוף יכול למות. אז אפשר להבין מתוך זה, כי הגוף שלנו זה לא אנחנו. זה איזשהו עטיפה ששייכת לי. היא שייכת למהות הרוחנית שאני. אוקיי? אז בואו ניכנס קצת יותר עמוק ופנימה. אז מה זה בעצם הנשמה? כן? אמרנו נפש, רוח, נשמה. חיה יחידה. אז החיה יחידה זה דרגות שהן מאוד גבוהות, אנחנו לא ניכנס לזה. אבל מה זה הנפש? אוקיי? מה המהות של הנפש? הרמב"ם אומר לנו שהנפש זה כוח גופני שמידותיה נובעות ממזג הגוף. אוקיי? שהנפש היא העיקר בישות האדם. היא זו ששולטת על כל פעולותיו הגופניות, הנפשיות והרוחניות. אוקיי? זאת אומרת שכל הוויית האדם כלולה, כל מה שמתרחש לאדם. אין מצב שמשהו שהוא חיצוני, הוא שולט בכוחות והיכולות של האדם. אוקיי? יש לו דבר אחד שהוא נקרא נפש. זה כוח החיים שמצוי בתוך בן אדם. הנפש זה מציאות חיים טבעית שכוללת את כל היכולת המודעת של האדם. זה בעצם האני, שאנחנו אומרים, אנחנו מצביעים על עצמנו ואומרים, אני, אז זאת הנפש. ומתוך הנפש יש איזה חלק שהוא נצחי, כמו שאמרנו. לפי הקבלה, הנשמה הרוחנית שיורדת לעולם, אז היא מתלבשת בגוף גשמי, שזה הגוף שלנו, כדי שנוכל להתהלך בעולם הזה בצורה, להתאמה בין האנשים וליצור אינטראקציה. עכשיו,
יש מושג שנקרא לבושי הנפש. זאת אומרת, נכון, נגיד הבגדים שאנחנו בוחרים ללבוש בעולם הפיזי, הם מבטאים איזשהו משהו על המהות שלנו. הלבוש הרוחני של הנפש זה המחשבה, דיבור ומעשה. אוקיי? זה דומה לבגדים שאנחנו לובשים על הגוף הפיזי שלנו. כן? אין לנו איזשהו שייכות לבגדים האלה, זאת אומרת, אנחנו מורידים אותם ולובשים אותם, זה לא חלק מאיתנו. כך, היחס זה למחשבה, לדיבור ולמעשה. זה לא חלק ממהות הנפש עצמה. לכן אנחנו יכולים להימנע מלחשוב, להימנע מלדבר, להחליף מחשבה במחשבה, לשנות מחשבות שליליות. זה גם נושא חשוב לדבר עליו. ויש, כמו שאמרנו בשיחה הקודמת, יש מידות שמשתקפות דרך חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, אוקיי? חוכמה כמובן, בינה ודעת, כל 10 ספירות, שהם בעצם הלבושים, הצורה שבה מתגלה הגילוי של החוכמה, אוקיי? זה עמוק, אנחנו נחזור לזה אחר כך. המחשבה, דיבור ומעשה שלנו, הם ביטויים חיצוניים לנפש, והם ניתנים לשינוי, ולכן אנחנו יכולים לשנות אותם, והם מכונים לבושים. אז בעצם הבורא נתן לנו את הנפש בתוך הגוף, והחוויה של ההתחברות של הנפש עם הגוף, היא נקראת חיים. וכוח החיים זה מיזוג בלתי אפשרי שלא ניתן להשגה ולהבנה בעצם איך יכול להיות שגוף גשמי כל כך, שהמקור שלו במציאות תחתונה ורדודה ונמוכה, נושא בתוכו את הנפש שהיא רוחנית ונעלה, את הנשמה. חשוב פה להגיד עוד משהו שהגוף הוא משקף את המצב שבו הנפש שלנו נמצאת. אם מתגלם בגוף איזושהי מחלה, אז צריך להבין שיש פה איזשהו רגש שהוא לא פתור. משהו שהוא זועק לעזרה. הרגשות הן מתבטאות דרך הגוף. הם יוצרים בנו תחושה של חרדה, ואז יש איזשהו רד. אנחנו שומעים מטוס מלמעלה, אנחנו מגיבים למה שקורה סביבנו. הפחד והחרדה הם קוראים לנו בעקבות משהו שמתבטא בעולם החיצוני. אוקיי? אבל אנחנו יודעים שכשאנחנו מדברים על הלב, אנחנו מתכוונים לרגשות, כן? פרפרים בבטן, עוצר נשימה, כל הביטויים האלה, זה מבטאים רגשות שמתבטאים דרך הגוף. אנחנו נושמים לרווחה, כן? מה זה אומר נושמים לרווחה? שדרך הגוף נהיה לנו איזושהי תחושת הקלה. אז בהמשך למה שאמרנו, דברי הקבלה שדיברנו קודם, אז שני החלקים הראשונים, שזה נפש רוח, ושני החלקים האחרונים, נשמה, חיה, יחידה, 3 החלקים האחרונים, אז זה בעצם, באופן כללי, הנפש היא שהופכת את האדם מדומם לחי. והנשמה היא מקשרת בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז מה זה רוח? רוח, מה שאנחנו מכירים, זה תנועה של אוויר, כן? זה אחד מ4 יסודות הבריאה. אז מה זה אותה רוח שקיימת בתוכנו? מה זה הרוח הזאת שאנחנו אומרים רוח? הרוח זה בעצם אנרגיה של אהבה שמצויה בכל אחד ואחת מכם. וחלק מהשם של אלוקים זה אהבה. השם המפורש של אלוקים זה אהבה. בצלם אלוהים עשה את האדם, כתוב בספר בראשית. אז בכל אחד יש את הניצוץ האלוקי, את הכוח האלוקי, והוא זה שמכוון אותנו להיות בוראים, לברוא את החיים שאנחנו רוצים. וכשאנחנו נמצאים בצרה ואנחנו קוראים אלוקים, תעזור לנו. זה בעצם החלק האלוקי הפנימי שנמצא בתוכנו. אוקיי? והמטרה שלנו, שלי ושל כל אחד פה בעולם,
זה לגלות ולהוציא את הכוח הזה מהכוח אל הפועל. להיות דומים אדמה לעליון, שיהיה בתוכנו אהבה, שלום, שמחה, חוכמה, הבנה, הכלה, כל התכונות האלוהיות שנביא אותן מהכוח אל הפועל. הרוח זה בעצם כל הפעילות המנטלית של האדם, מה שנקרא במילים אחרות השכל, אוקיי? שכל זה בעצם כישרון, איזושהי הצלחה שנובעת ממחשבה. כשאנחנו אומרים על בן אדם יש לו שכל, זאת אומרת שהחשיבה שלו, החלק האינטלקטואלי המעשי, יש בו יכולת להתבונן. אז הרוח היא אחראית גם על דיבור, כי בעצם הדיבור מבטא את כוח המחשבה, את כוח השכל. דיבור יכול להיות שלילי, ודיבור יכול להיות חיובי, כמו שאמרנו. יש לנו כוח בדיבור לברוא, ודיבור להשפיע. במקום הזה אני אספר איזשהו סיפור, על אדם שעבר לאיזו דירה שהוא מאוד אהב, והוא אמר, מהבית הזה אני יוצא רק מת. חס ושלום. אבל זה מה שהוא אמר. כאילו, הכוונה שלו היה שהוא יישאר שם עד שהוא ימות. ואז הוא נכנס לקשיים כלכליים, והוא מכר את הדירה הזאת. מכר אותה. וכשבפתח של הבית החדש, הקטן יותר שהוא קנה, הוא קיבל התקף לב וצנח ומת. מה אני באה להגיד פה? אל תשתמשו במילים שהן פוגעות. אל תשתמשו במילים פוגעניות. כי יש כוח למילים. יש, מקובלים יודעים לחשב את זה, אבל יש במהלך היום זמנים מסוימים שיש בהם כוח לברך. כוח לקלל גם. זה תמיד כוחות הקדושה נגד הסתרה אחרה. ואני קמה כל בוקר, אני מברכת את הילדים שלי. אני מברכת את בעלי. כמה שיותר נברך את הסביבה שלנו, אז ככה יהיה להם יותר טוב ויותר שפע רוחני. וכמה צריך להיזהר, לא להגיד מילים לא במקום, כדי שזה לא יהיה את אותו רגע שבעצם המלאך, הממונה על המילים, בעצם יפגע בבן אדם. אוקיי? הפצעים האלה שיוצרים מילים יכולים להשפיע עלינו לטווח לדורי דורות, כן? בעצם מה אנחנו? אנחנו זה המילים שאנחנו משתמשים, אוקיי? הגוף שלנו זה בעצם מסרים שכל הזמן אנחנו אומרים לעצמנו. אנחנו מזינים ותומכים במסרים האלה, אוקיי? אבל מי שתומך במסרים שהם שליליים, מי שצופה בסרטונים זוועתיים, אז הוא מזין את הגוף שלו בחרדות, בפחדים, וזה מזיק לנפש. אז מה זאת הנשמה? הנשמה זאת בעצם החלק האלוהי שמתקיים אצל כל אדם בשעת לידתו, אוקיי? הנשמה של האדם היא נצחית. לנצח, אוקיי? המוות הוא רק אלמנט לעבור מממד כזה לממד אחר. וזה בעצם הצלם האלוהי, וזה האפשרות לנצחיות. כי מה זה בעצם נשמה? זה חלק אלוהקה ממעל. והודות לכוח הזה, כולנו יכולים להפוך לבורא. אם אנחנו מספיק נרצה, ואם כוח המחשבה שלנו יהיה מפותח, אנחנו נוכל לרפא. זה הניצוץ האלוקי, אנחנו נוכל לברוא. כן? עצם זה שאני לא יכולה לתפוס את השכל, את המחשבה, זה לא אומר שהוא לא קיים. כן? הנשמה היא קיימת בתוכנו, והיא האור, היא הנר של בורא עולם. נר, אדוני, נשמת אדם, כתוב במשלי. הנשמה של האדם, זה כמו הנר, זה כמו האור שמאיר לו, כי אחרת אנחנו היינו בחושך. אתם רואים איזה חושך ב7 באוקטובר קרה, ברגע שנתנו כוח, ניתן כוח לסטרא אחרא בעקבות הפילוג של עם ישראל, פשוט לטבוח בנו. אז ברגע שהאדם לוקח את הכוח של הנשמה ומשתמש בו,
אז הוא קיבל את הזכות הגדולה להיות נר של בורא עולם, להאיר את העולם, אוקיי? ביהדות, כן, בדברי המקובלים, הנשמה זה יכולת הבינה, זה יכולת החוכמה, כן? הנשמה היא נפש חוכמה, שניתנה על ידי אלוקים. יש בעצם, בזמן השינה, אנחנו בעצם חלקי נשמה עוזבים אותנו, וחלקים מסוימים נשארים, ובמוות בעצם כל חלקי הנשמה עולים למעלה. זה תיקון הנפש, בעצם חיי על מוות שאין מוות באמת, וחיי העולם הבא, שכר ועונש וכל זה. אז בעצם השינה מוגדרת כעזיבה הרעית של הנשמה, אוקיי? כשאנחנו חולמים, אז הנשמה עוזבת חלקית את הגוף, והיא שוכנת שם בעולמות עליונים, וכשאנחנו מתעוררים, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה, הנשמה חוזרת לשכון בגוף שלנו. וכשיש מוות, אז היא עוזבת את הגוף, ומתדבקת בשכינה. אפשר לראות ביוטיוב סרטונים של מוות קליני, אנשים מתארים איך הם נשאבים לאור האלוהי שמרפא אותם, משהו שאי אפשר לתאר במילים של העולם הזה, אבל יש נשמות שנמצאות, שחטאו כשהם היו פה בגוף, ויש איזשהו עונש שהם מקבלים בגיהינום, אוקיי? ואז בעצם הם מבכות על אובדן הגוף. זה נקרא חיבוט הקבר. הנשמה היא לא קיימת רק באנשים יחידי סגולה, היא קיימת בכל אדם ואדם, ואיפה היא שוכנת? היא שוכנת במוח, אוקיי? רבי נחמן מברסלב אומר שפלא, בהתחשב במהותה אני מקריאה, בהתחשב במהותה הרוחנית של הנשמה, פלא הוא שהשניים מצליחים לקיים קשר זה עם זה. הרי הנשמה תמיד נמשכת אל מקורה העליון, האלוהים, בעוד הגוף שואף תמיד לסיפוק חומרי. אז ההבדל בין הגוף לנשמה, אפשר לתאר את זה במושג של כוח שמושך וכוח שדוחה, כוח שמכריח, אוקיי? בעצם הנשמה נמשכת לאלוקים, זה כמו כוח המשיכה של כדור הארץ, שמושך אותנו להיות מקורקעים פה בעולם הזה. הכוח המכריח זה חומר, הוא מכריח את הנשמה לשהות בתוך הגוף. זה כמו שמן ומים, זה לא דבר שיכול להיות ביחד, אוקיי? אבל ברגע שהם מתפקדים ביחד בהרמוניה, המיזוג הזה בין הנשמה לגוף, יכולים לתקן עולמות עליונים. וזה גורם לנשמה לצמיחה בלתי ניתנת להשגה, בלתי ניתנת לתיאור. בן אדם שבאמת לוקח את כוחות הנשמה ומביא אותם לידי לפועלם, הוא יותר גבוה, ככה אומרים לנו חז"ל, ממלאך. הדרגה שלנו יותר גבוהה ממלאך. אז בואו נעשה את זה. זה שווה את המאמץ. אז הנשמה היא מקור החיים, שמאיר ומחיה אותנו בתוך הגוף החומרי, והיא משמשת כערוץ בריאה, כמו שאמרנו, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. וכל מה שהנשמה עושה הוא מתורגם לתהליך גופני. פשוט לא ייתכן שיהיה לנו גוף בלי נשמה, כי אם יש לנו גוף בלי נשמה אנחנו מתים. והנשמה אפשר לקרוא לה גם בהגדרה של גוף רוחני. הקשר שלנו לאלוקים. וכמו שאלוקים הוא לא נראה והוא רחוק, ולפעמים אנחנו מרגישים נורא לבד, אבל הנשמה היא בעצם קיימת ונמצאת תמיד בתוכנו. ומי שמביא אותה לידי ביטול יכול להירגע בשנייה. אנחנו בסוף השיחה נעשה תרגיל להתחברות לנשמה הזאת. והיא עוזרת לנו להתגבר על עולם החומר, כן? יש לנו כל כך הרבה קשיים בעולם הזה, אפשר לבכות, לדמוע, כמה קשיים אנחנו עוברים, כמה סיפורים נוראים אנחנו שומעים,
ומי עוזר לנו להתמודד בכל הכוחות הבלתי אנושיים האלה, מול חיות טרף כאלה נוראות? זה הנשמה, זה הכוח הזה של אלוקים, שהוא פשוט פה, הוא נוכח פה והוא נמצא בתוך כל אחד ואחד. אוקיי, אולי נעשה את התרגיל תכף של התחברות לנשמה. להכיר את הנשמה, ללמוד להתחבר אליה בשנייה. לפני זה נגיד כמה מילים על חיה ויחידה, אמרנו שזה שני כוחות נוספים, שהם החלקים הגבוהים ביותר, שזה נשמה לנשמה בעצם. זה החלק היותר פנימי של הנשמה, וזה מייצג את האנרגיה הרוחנית הגבוהה ביותר שסובבת סביב האדם. זה הרבה יותר גבוה מהנפש. למה? יש מכשיר שבודק הילה, וזה מדהים לראות את זה, שככל שהבן אדם נמצא ברמת תודעה יותר גבוהה, כמו קריאת זוהר, פשוט אפשר לראות איך שמי שקורא זוהר, הוא עולה בדרגה רוחנית. ההילה שלו הופכת להיות סגולה, וזה שומר על האדם. לכן נכניס את זה פה ונגיד שלקרוא 2 דפי זוהר בכל יום שומר עליך שמירה אדוקה, שמירה עליונה. פשוט מרגישים שבלי זה להיות תלוש מהעץ. וכשקוראים 2 דפי זוהר זה לוקח בדיוק 10 דקות, למרות שלא מבינים מילה, זה לא משנה. הנשמה מבינה מה שכתוב, והיא מקבלת את האוכל שלה. תחשבו על זה. הגוף שלנו כל הזמן מקבל אוכל, מוציא, מפריש, מוציא. מה עם הנשמה? היא כל כך רעבה, היא כל כך צועקת לעזרה. בוא נזין אותה, בוא נקרא תהילים, בוא נלמד, נקרא זוהר קצת, ניתן לנשמה הזאת אוכל. אז התפקיד של החיה הוא חשוב, אוקיי? זה בעצם חוסם ושומר על האדם מכל מיני אנרגיות שליליות שנמצאות מסביב. אם רק היה לנו עיניים לראות מה קורה לנו פה, היינו נבעטים מבעלה. איזה כוחות נמצאים פה מסביב, איזה ישויות שהם לא מהעולם הזה. חסד עשה איתנו אלוקים שעצם לנו את העיניים. היחידה היא הדרגה הגבוהה ביותר, זה בעצם האחדות של המציאות. זה נמצא מעל הראש של האדם, אוקיי? זה כמו אור שנמצא מעל הראש של האדם, והוא נמשך מאור האינסוף של אלוקים. זה אור רוחני עצום שאי אפשר בכלל לתאר אותו, אי אפשר לתאר אותו, הוא נשגב מדעתנו, נשגב מהבינה שלנו. וזה מוליך את אנרגיית החיים מאלוקים. אז הרב קוק אומר שהגוף הוא הנפש והנפש הוא הגוף. הגוף הוא האמצעי שדרכו נדברת הנפש עם העולם. הוא שגריר הנפש והוא מהווה חלון לעולם המופלא והיקר של חיינו הפנימיים. הגוף זה כמו חלון שדרכו נשקפת הנפש של העולם. הנשמה היא גוף בלתי נראה, והם לא נפרדים, הגוף והנפש. הם חלקים של שלם אחד. כי אי אפשר לו לאדם לא בשכל לבדו ולא ברגש לבדו, תמיד צריך שיהיה מיזוג בין השכל לרגש, בין הגוף לנפש. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, נשאף את האוויר לאט לאט החוצה. נרגיש איך כל תא ותא בגוף שלנו מקבל את האוויר שהוא צריך. איך כל הרגשות של הפחד יוצאים עם הנשיפה החוצה. כל האנרגיות השליליות. כל הפחדים, החרדות, המחשבות. הכל יוצא החוצה יחד עם הנשימה. לקחת אוויר ולהוציא. לקחת אנרגיה חיובית, להחזיק אותה בגוף, ולהוציא את כל האנרגיה השלילית. נרגיש איך הרגליים שלנו מקורקעות על הקרקע, כמו שני שורשים עמוקים עמוקים עד בטן האדמה. נרגיש את היציבות שזה נותן לנו, את הכוח. ומתוך התחושה של הזרימה בכל הגוף, אם נראה איזשהו קושי באיבר מסוים,
נפנה אליו אור, נפנה אליו אוויר. ומתוך הזרימה נרגיש איזשהו כדור של אור שעומד לנו מעל הראש. כדור של אנרגיה. אנחנו יכולים להתבונן ולראות באיזה צבע הכדור שלנו, ובפשטות ובקלות תיכנסו לתוכו. הכדור הזה שקוף, אתם יכולים לראות דרכו את העולם, ואז כמו בלון הליום שמשחררים לו את האוויר, אתם עולים למעלה למעלה אל השמיים. אתם רואים את הגוף שלכם למטה, את החדר בו אתם נמצאים, את הבית או המקום, את השכונה, את העיר, למעלה למעלה אל השמיים. לשחרר שליטה, לשחרר, לעלות עם התודעה למעלה למעלה למעלה. אתם מגיעים לשכבות שכבות של אור. אור בהיר, אור כהה יותר, אור בהיר. עולים עוד למעלה למעלה. שכבת דמוית ג'לי, עם צורות גיאומטריות שונות. אתם עולים עוד למעלה למעלה, זה חוק המספרים, חוקים של היקום. עולים עוד מעל זה למעלה למעלה. ואז אתם רואים איזושהי דלת עם אור לבן פנינה. אתם מרגישים איך אתם נשאבים לאור הזה של האור לבן פנינה. ונכנסים דרך הדלת הזאת אל המרחב של האור הזה. אתם יודעים שאתם נמצאים כרגע ברקיע השביעי מול הבורא. מול בורא כל שישנו, מול בורא עולם, מול הכוח הנשמתי, הרוחני, שמחיה את כולם. אתם מאפשרים לעצמכם להיות אחד עם האור הזה, ועם כל שישנו. החיבור הזה נוצר עד רמה שאין איזשהו הבדל ביניכם לבין האור. אתם הופכים להיות אחד, מזוג, אחד עם בורא העולם. תאפשרו לעצמכם, לאנרגיה העוצמתית של הבורא לחיות אתכם, לתת לכם ביטחון, כוח, עוצמה, יכולת, אהבה, הכלה, כל התכונות שבורא עולם עוברות להזין אתכם ולתת לכם אנרגיה. תאפשרו לעצמכם פשוט להיות באהבה הזאת כמה רגעים. של אהבה ללא תנאי, של אהבה של הבורא, שאוהב אותנו לא כי מגיע לנו או לא מגיע לנו, אלא אהבה מעצם המהות שלה, מעצם זה שאנחנו חלק ממנו. תאפשרו לעצמכם לנשום אל האהבה הזאת. מי מאיתנו שרוצה להגיד איזה משהו לבורא, זה הזמן הנכון. תבקשו, תשאלו, תתפללו. הוא שם, הוא נמצא שם כדי לעזור לנו. לאט לאט תרגישו איך האנרגיה של האהבה יורדת ומתמזגת אליכם. לאט לאט נחזור לכדור שהביא אותנו הנה, ונרד למטה למטה אל הגוף החומרי, אל השכונה, אל החדר, אל הגוף הפיזי, אל העטיפה, הגוף הפיזי החומרי שקיבלנו במתנה. לאט לאט תמלאו את התודעה של הגוף שלכם, תאפשרו לעצמכם לנשום עמוק, כוח החיים, להרגיש את הנשימות, ובזמנכם הפנוי לפקוח עיניים. אז הבירור שעשינו, התרגיל הזה שעשינו, זה גילה לנו מי אנחנו, מי המקור שלנו, שבעצם המקור שלנו זה אלוקים. והשלב הבא זה להתחבר למה שגילינו, להיות מודעים לתכונות ולכוח ולעוצמה, להתחבר אליהם, כן? להתחבר לבורא,
החלק הזה של התחברות לבורא, זה החלק שמעוניין שנמשיך להתקיים, שנמשיך להיות פה בעולם הזה, ולגלות ולהוציא את הכוחות שלנו מהכוח אל הפועל. אז לחוש ולהקשיב לנשמה, להקשיב לבורא, מה הוא מנסה להגיד לנו. הנשמה שלנו יודעת הכי טוב מה טוב לנו. היא מספרת לנו את זה באמצעות חלומות, באמצעות תחושות, באמצעות אינטואיציות. כן? באמצעות הגוף שלנו שמרגישים לפעמים אי-נוחות במקום מסוים. זה מדבר אלינו. הבורא מדבר אלינו דרך כל מיני מציאויות פה בעולם. אז המטרה פה זה להתחבר לעצמנו, להתחבר לנפש שלנו, לנשמה שלנו, לרגשות שלנו, וכמובן לבורא. כל פעם שאתם מרגישים איזשהו חוסר איזון, תעשו את התרגיל הזה. תתחברו לחלק הרוחני, כי כמו שראינו, אין ממד גשמי, זה רק עטיפה חיצונית. ההכרה בממד הרוחני שלנו, שנבחין בין מה שיש לנו בראש, כן? למדריך שלנו הפנימי, לנשמה שנמצאת בתוכנו ורק מחכה להתגלם ולהתגלות. ברגע שניתן לה מקום, היא תדבר, כן? כמו שתביאו מיקרופון לבן אדם חכם, אז הוא יוציא דברי חוכמה. ואם תביאו מיקרופון לבן אדם טיפש, אז הוא יוציא רק כל מיני שטויות, כן? זה מדהים כמה שהעולם לפעמים הוא... אתה רואה 6 מיליון צפיות על איזשהו סרטון מטופש בטיק טוק. למה? כי נורא קל לצפות בשטויות, ונורא קשה להתחבר לתכנים רוחניים. ונכון, אנחנו יחידי סגולה, ואנחנו אחדים. המטרה שלנו זה להפיץ כמה שיותר אור, וכמה שיותר אהבה, וכמה שיותר הכרה בנשמה, שהיא כל כך מוזנחת לנו בתוך הגוף. והיא כל כך צועקת, ואף אחד לא שומע אותה. וצריך לקרוא כאלה זוועות בילדי הדרום, מסכנים שלא יודעים לאן אמא שלהם נעלמה, כדי שנתייחס אליו, לבורא. הוא נמצא בתוכנו שנים על גבי שנים, דורות על דורות, ואנחנו לא שמים עליו פס. הצעקה הזאת שהייתה זה צער השכינה, כמה בורא עולם בוכה וכואב, כמה אתם לא מתייחסים אליי, למה אתם לא מתייחסים אליי? איפה אני? למה אתם עסוקים כל הזמן בכסף, בהנאות, בשטויות, בדברים כל כך שהם עטיפות חיצוניות, אין למה להתעסק עם זה. תתעסקו בעיקר, תתעסקו עם הנשמה, עם הכוח הזה שהוא כוח החיות, כמו שאמרנו, המטרה של השיחה הזאת הייתה להסביר מה זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, להכיר את הכוחות האלה שהם בתוך הגוף, והם זועקים להכרה, תתייחסו אליי. זה כל כך נורא להרגיש בלתי נשמע. ותחשבו שבורא עולם, שהוא לא בן אדם, שהוא כוח רוחני, שהוא מוגבל. הוא מוגבל כאילו זה מפחיד להגיד את זה, אבל הכוחות שלו לא באים לידי ביטוי. אין פה קידוש השם בעולם. ודווקא במלחמות רואים הרבה ניסים, ששם הכוחות של הבורא באים לידי ביטוי, בצורה מאוד מעוררת השתאות. אני לא רוצה להאריך כדי לא להכביד, אבל נמשיך כמובן במפגשים נוספים. שמחתי להיות איתכם ובהצלחה, ולא קראתי את השאלות פה, אבל אני אקרא את זה ונעשה את זה בשיחה הבאה, נתייחס לשאלות, אז שיהיה לילה שקט ותודה רבה.